פה מאחד השחקנים בקווינס, אנדי רודיק, אשתו, וכולם פה משחקים את המשחק הזה. ג'ן גאו, איך שלא קוראים למשחק. אז מתים לראות מי נופל. I have to see who gets it down. רוצי שיחקה בסרט, לא זוכר איזה. Yeah, he got it. הצליחה. סליחה. Oh yeah, oh yeah. שיורד גשם ומשעמם, זה מה שקורה. It's already 5 minutes, man. No way. Oh my god. No, it's not Mauselli.
אם הוא זה שמפיל את זה. Oh!